אני, פלורה, רצית שאני אצלם את הבניין הגבוה, הנה, זה בשבילך, בואי תראי, זה מתחיל, זה הקרקע, זה הכניסה, זה המקום, זה הלובי של בניין הטלוויזיה, שגובו מסתער על 170 מטר, יש לו מסעדה למעלה, עוד מעט אנחנו נעלה למסעדה, ואני אצלם לך גם את המסעדה לבקשתך, פלורה. כן, אני צריכה לעשות את מה שאת אומרת, אז הנה אני מציירת לך, מצלמת לך, זה הבניין הטלוויזיה, שמעליו יש תצפית, זה הבניין הכי גבוה. עכשיו אני הולכת ומראה לך, הנה שרה לצידי, שרה איתי ביחד. הנה, אני ממשיכה לצלם לך, מדהים עד אינסוף, כניסה של קילומטר פנימה, אני פשוט באלם, ממש באלם על כל התמונות שמסביב, איזה השקעה, כל הכבוד לנסיק הזה שהוא עושה דברים בחינם, תעלו, תסתכלו, תהנו.